אז מי זה כל הליצנים האלה שרוצים להניג טעם? תגידו לי אתם. מי זה כל אלה שמבלבלים את המוח? הצדיקים מנהלים את העולם. הצדיקים מנהלים את העולם כפשוטו. בבא סאלי יושב ומכריע מה יקרה. האדמו"ר הצדיק הזה מכריע מה יקרה. הרב הצדיק הזה שם מכריע מה יקרה. מרן הרב עובדיה עליו השלום, סיפרתי לכם את זה הרבה פעמים, מי שזוכר, שמעתם? מי שזוכר. המבוגרים זוכרים את מבצע יונתן, יש כאלה ראו את הסרט הזה, מבצע אנטבה. יונתן זה אח של יוני נתניהו, יוני נתניהו זה אח של בנימין נתניהו. המפקד של המבצע שהוא במסכן עליו השלום, שם יקום דמו. הגיעו לאוגנדה, לידי ימין דאדה עם מחה אסמו, זה כמו קוף היה נראה. אתם יודעים איזה בן אדם היה? זה סוס, זה היה מפלצת אדם. הבן אדם היה למעלה משתי מטר, מפלצת אדם. אז ראש הממשלה יצחק רבין, הם רצו לצאת למבצע, רבותיי, לאן צריכים לצלצל בשביל לצאת למבצע? ראש אמן, ראש אחשוורוש, לא יודע מה, צלצל. אתם יודעים לאן הוא צלצל בלילה? בנימין, הרב עובדיה יושב בבית, לומד, מצלצל אליו מי יצחק רבין. כבוד הרב, תקשיבו טוב, רבותיי. גם הם בסתר ליבם יודעים את האמת. יש מבצע קשה מאוד, מפחיד, קרה כך וכך. הרב אמר, מה אתה אומר? מה הרב אומר, לצאת למבצע או לא? תקשיבו טוב, היה שעה 8 בערב. אומר לו הרב, עוד לא. תן לי לעשות משהו, אני אגיד לך מתי לצאת. 12 בלילה הרב צלצל, אומר לו, עכשיו תצאו. הם יצאו למבצע, הרב אומר לו, תצליחו, אבל צריך להתפלל על עוד איזה פרט אחד אחרון. פרט האחרון זה היה יוני. הוא לא חזר. גדולי עולם, הם יושבים בבית, לומדים תורה, מלא ספרים, והם נעלים מה יקרה במטוס, מה יקרה, אנשים יחזרו, לא יחזרו, זה יהיה, מה לא יהיה, כן יהיה. ונוח מצא חן בעיני אשר, ראותי זה אנשים שמוצאים חן בעיני הבורא. מילה שלהם בתגזר, עומר ויקום לך ועל כל דרכך נוגה אור. וואה, איזה כוח. ואנשים מתלהבים משחקן כדורגל, סוס, רץ, בועט, משלחי הרגל לשור והחמור. מה אתה?